בסופו של יום, מי שמנע את הבחירות האלה, הן בראש ובראשונה מפלגות הקואליציה, שהתאחדו מראש הממשלה. כל ניסיון של חג כזה או אחר, או עיתון כזה או אחר, לתת לנו ציונים וקומפלימנטים שלא מגיעים לנו, אני חושב שזה פשוט לא לעניין. מעבר לעובדה אם האופוזיציה רצתה בחירות או לא במועד שנקבע, אף אחד כמעט ממפלגות הקואליציה לא רצתה בחירות. וגם להן מותר היה להגיד את הגומל, בוודאי חלק מן המפלגות ובוודאי לפחות שליש מחברי הכנסת. שמענו עכשיו את חבר הכנסת מהמחנה הציוני איתן כבל מגיב לידיעה המסחררת שהיו אלה בכירי המחנה הציוני, וכשאני אומרת בכירי המחנה הציוני אני לא מתכוונת לאבי גבאי, שמנעו, שלא כל כך ססו ללכת לבחירות, מה שאומר לדעתי כפרשנית פוליטית, הם רוצים להעיף את גבאי עד שיהיו בחירות ועכשיו זה אין להם מספיק זמן להתארגן. אבל שימון, הדבר שאני הכי רוצה שתגיב לו, בגלל שאתה באמת הכי קרוב לפרשן מדיני שיש לנו כאן, אלדד יניב אמר, זהו, די, נמאס לי מהמחנה הציוני, ואני עוזב את המחנה הציוני, ועכשיו אני שואלת השאלה, איזו מפלגה הוא יטריל עכשיו? תשמעי, אין ספק שזה נורא דרמטי לאן אלדד יניב ילך, ומה המחנה הציוני הזה מחליף הוא יחפש. אבל הסיפור החשוב הוא מה שהולך לקרות לקראת יוני. נשיא ארצות הברית צריך לאשרר שוב את ההסכם עם איראן, ואם הוא לא אשרר אותו, יש מצב שמדינת ישראל תיקלע למלחמה בצפון. עכשיו, בדרך מארצות הברית, ראש הממשלה אמר לנו שבקרוב אתם תשמעו על בשורה ביטחונית חשובה. והיום היועץ לביטחון לאומי של ארצות הברית, בוושינגטון, במוזיאון השואה, אומר שארצות הברית לא תאפשר לאיראן להתבסס בסוריה. עכשיו, אנחנו נמשיך לקשקש את השטויות שהתקשורת הכללית מנסה לספר לנו עוד חקירות, ואלדד יניב לאיפה הוא ילך, כאילו זה מעניין מישהו. יותר טוב משל לשמוע על מלחמה או בקרוב. אבל עירית, זה הסיפור שמעסיק את הממשל הישראלי באמת. עכשיו אפשר לחזור לשקרה, ובואו נדבר על דד יניב. לאיפה על דד יניב ילך? זה מרתק. כן, איתמר. אני חייב להגיד לכם מה ההבדל בין אנשים אידיאליסטים ובין אנשים שרק מחפשים כיסאות. השבוע, וזה סקופ, התכנסה ישיבה של תנועת עוצמה יהודית, אנחנו, יש לנו פורום של הנהלה, וכשדיברו על הקדמת, רגע, דיברו על הקדמת בחירות. רגע, לא ענית. רגע, דיברו על הקדמת בחירות. וזה לא היה לנו טוב שתוך איזה חודשיים וחצי נצטרך להתארגן, וזה לא תופס אותנו טוב. ולמרות זאת, אנחנו, שלא כמו אנשי מפלגת העבודה, אמרנו, עד רבה, אנחנו רוצים בחירות. כי הממשלה הזאת היא ממשלת מרכז שמאל. רגע, אתה עושה עכשיו קידום לעוצמה יהודית? מרכז שמאל. מה עולה השמאל? אתה מדבר אלו יקרות, ואתה מקדם את עצמך בפולטיקה. אני מדבר לנושא, ריקלין. יחימוביץ', הרצוג, לא, הם, יש להם בעיה, הם לא אידיאליסטים, ולכן הם לא רצו בחירות. בן גביר וריקלין, אני לא מאמינה שאני אגיד את זה, אבל אני רוצה לעבור לצד היותר שפוי שלכם. תודה רבה, הכל. אני אשלים את מה שאיתמר אמר. כולם אינטרסנטים. מהקטן, כל צד מאשלים את השני באינטרסנטיות, והוא צודק, כי תפקידו של העסקן מאז ומעולם היה לדאוג לעצמו. גם התגובה של אלדד יניב היא אינטרסנטית. החלום שלו להיות חבר כנסת, ומכיוון שאין לי יותר מה להגיד את ברשותך, אני אעביר את רשות הדיבור לאיתמר. אני אתפור את כל הבבלת שהלכתי עכשיו. תראו, אנחנו באמת עסוקים בהרבה מאוד שטויות, כמו אלדד יניב, שאני חייב להגיד שהוא האיש היחיד שאני נהנה לראות אותו נכשל בעולם, זה אלדד יניב, אבל זה משהו אישי, וכל יתר השטויות, מי יהיה פה ומי יהיה שם. לא כיף לשמוע את זה, אני מסכים. אבל תמיד עדיף לדבר על מלחמה לפני שהיא קורית, מאשר אחרי שהיא קורית. האויב שלנו באמת בשער, גם אם נרצה וגם אם לא. וזה חוסר אחריות גם שלהם, וגם שלנו בימין, וגם שלכם, שלא מבינים את גודל השעה והאתגר שעומד לפנינו, ומעדיפים להתעסק בפוליטיקה קטנה. אני לא מפסיק לדבר על זה. דיברתי על איתמר. על מה? על מה? מה הגודל?